במולטי טלנט של בוש אפשר גם להכין קינוחים. אני יכול לשחות בעזרתו מיץ הדרים, ללוש בצק ואפילו להציף שמנת וביצים. כל דגם מגיע עם האבזור שלו, אבל כל אחד מהאביזרים ניתן גם לרכישה נפרדת. אביזר הלישה שלנו מאוד דומה לסכין הרגילה, רק שהוא עשוי פלסטיק איכותי וקשיח, אשר לש את הבצק ביעילות ובקלות. מסחטת העדרים שלנו מתלבשת ישירות על קערת המעבד, ומאפשרת סחיטת כמות מיץ גדולה בבת אחת. המקצף עשוי מנרוסטה, והוא מאפשר הקצפה איכותית במהירות גבוהה שיוצרת תוצאות מושלמות ואווריריות. טיפ שלי, כשאתם מקציפים שמנת מתוקה עם סוכר, גבינה וכל חומר גלם, יש להקציף לזמן קצר מאוד, כי התערובת מקבלת יציבות ונפח.